אחד. שפע, הצלחה. יש לנו פה את החברים העיקריים. רב אהרון כהן, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. רב אליהו ביטון, בעזרת השם. יבואו לפה בריאים ושלמים, עם הרבה כוח. אחיי ורעיי, אני רוצה לדבר איתכם היום על נקודה שרואים מתוך הפרשה שלנו, שאני אומר אותה לעצמי, הלוואי שאני אתחזק, אולי בזכותכם ביחד. יש גברת שחזרה בתשובה בעוד השרון, והדבר הראשון שהיא קיבלה על עצמה בערכים זה היה לשמור שבת. מאוד ישבו ודיברו. שבת הראשונה שלה היא אם חד-הורית. מאוד היה קשה לה לשמור, אמרת, אני שבת הראשונה, אז היא התקשרה לחברה בהרצליה ואמרה לה, את כבר חזרת בתשובה כבר כמה חודשים, ברשותך אני רוצה לבוא אליך לשבת. יהיה לי יותר קל, שבת הראשונה. אמרה לה, בשמחה, תבואי. באמת היא מגיעה ערב שבת, הרצליה, מי שמכיר, במקומות, אין חניות, ממש אין חניות. ונותנים דוחות אפילו בשבת. העירייה שם נותנת דוחות, אני הייתי, כן, כן, הייתי שם בזה. נותנים, אין חניות, רק מה יש תו אזורי, מי שאין לו תו אזורי. אז לשכנה, היה להם כמה חניות שם של הבניין. אמרתי, תקשיבי, זה וזה, אחד השכנים פה, הוא לא נמצא, תכני, אני מקווה שהלך כנראה לשבת, מקווה שלא יחזור גם, והתכני פה, בעזרת השם, יהיה בסדר. באמת היא חנתה את הרכב שלה בחנייה של אותו שכן. שבת בצהריים שומעים בכל רם, כזה את הרמקול שאומר, רכב זה וזה, רכב זה וזה, משטרה, לבוא מיד לפנות את הרכב. היא ראתה, שמעה צלצולים מהפלאפון שלה, הבינה שכנראה זה גם קשור לזה, המשטרה, אבל שבת, שבת הראשונה. השוטר הזה אמר, אני אדפוק בבניין, דפק דלת דלת. אחרי שניסו להתקשר, אחרי שהודיעו ברמקול, אף אחד אומרת לה, מה לעשות, תשארי, מה לעשה? יש שם עוד חניות פנויות שיחנה במקום אחר מקסימום, ויאללה, מה? עזבי, שבת הראשונה, צריך פה, דופק. פותחים את הדלת, ואז הוא אומר, תקשיבו, בן אדם חוזר לבית שלו, אתם בחניה שלו, אני מבקש שתזיז את הרכב, זה רכב, 1,000 שקל דוח. אומרת לו, תשמע, שבת הראשונה שלי, בבקשה, אני מתחננת, שיחנה, שמה עוד חניה פנו, שיחנה. הוא אומר, תדעת מה, בואי, בואי, תביא לי את המפתח, אני אחנה, אני אכנס לחניה שמישהו, אומרת לו, הם עכשיו אומרים לי שאסור, אסור לי, אבל ברגע שיהודי, בא ועושה מלאכה בשביל יהודי, זה בעיה, אסור ליהנות מהמלאכה הזאת, זה בעיה בשבת. אומר, טוב, אני אומרת לו, אתה יודע מה, תן דוח, דרך כמה הדוח, 1,000 שקל, 500 שקל, כמה שהדוח יהיה, תן דוח, שבת הראשונה שלי, אני לא רוצה. אמר, טוב, עצמי, אין בלי, בא להוציא את הפנקס מהכיס, טלפון מאשתו שהבן שלהם בגיל 5, פתח את הראש, משהו, אבל השם ישמור, ומפנים אותו למיון. של השוטר. אומר לה השוטר, בבקשה ממך, תתפללי, אם את ככה עומדת בניסיון כזה גדול, תתפללי על הילד שהכל יעבור בשלום. תראו מה זה, אדם פעמים שנמצא בניסיון, ויש ניסיונות, לאדם יש ניסיונות, והרבה הרבה פעמים זה דווקא לתורה. אדם בא לשיעור. תמיד יש את כל המניעים שלא יבוא, את כל המניעים שלא... השבוע היה ביום ראשון ברית של גיסי, זה שהבן שלו, דוד לוי, זה שהבן שלו מוישי, נהרג באסון מירון. הוא מאוד ביקש שנבוא, היה שם משהו, אני משתף אתכם, באמת, אני לא יודע, אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים, אבל תראו מה זה, סכן שרוקע ברגלו ובוכה וצוחק ושר. אמרתי לגיסים האחרים, מה הוא רוצה היהודי? מה קרה לו? הוא בוכה, הוא צוחק, הוא שר, הוא אולי מכילה לא מאה. הוא נמד, בוא תשמע מה הוא מספר. הוא הוזמן, הוא אפילו לא מזמינים לברית, אבל הוא בא לפה במיוחד, הוא הולך לכל האלה של האסון מירון, והוא מזדהה איתה מאוד מאוד, למה? בוא תשמע את הסיפור שלו, מה היה לו? הוא אומר, הוא הביא כיסא וסטנדר מהמתחם של הציון,
ישב שם, היה לו שקיות, טרמוס, בוטנים, אשתו הביאה לו דברים, והיה קורא תהילים. חוץ מחילה מכבודכם, היה צריך להתפנות, קם להתפנות, אברך צעיר, אברך, הוא אדם צעיר, בא וישב לו במקום. אמר לו, סליחה, זה המקום שלי. אמר לו, תשמע, פה לא קונים מקומות ישיבה. שומע רבי חיים? לא קונים פה, זה לא בית כנסת שאתה קונה, קנית מקום, זה אתה הבאת את הכיסא מהבא. אמר לו, אבל אני הלכתי, הבאתי את זה מהאזור שם. זה שלי, תראי, הנה, תראה את השקיות שלי, יש פה שקיות, יש פה טרמוס. אמר לו, תשמע, חביבי, פה לא כל אחד יעשה מה שרוצה, אנשים באים, משתלטים. אז הכן הזה מספר להם, הוא נעמד. אמר לו, חבל, אתה תשלם על זה. אסף את השקיות שלו והלך מהמקום. איפה היה המקום שהוא ישב באותו מובלעה ששם בר מינן קרה אסון אחרי כמה דקות? הוא אומר, תראה מה, הוא בוכה, הוא בוכה, הוא מבין שהוא ניצלו חייו, אבל הוא בוכה שאולי הוא פתח איזה פה, אולי הוא אומר, אני אבל הרגשתי שוויתרתי, אני ויתרתי, מה אני אריב איתו עכשיו, באים להגיד תהילים ברשב"י, מה עכשיו נתחיל לעשות פה מחלוקות ומריבות ודברים כאלה? וזה המדרש בפרשה שלנו, אחי ורעי. כתוב במדרש, מסתכלו במדרש רבה בהתחלה, כתוב בשם רבי יוחנן. היה אדם שעבר ליד בור מים, מים זקים, מתוקים וטעימים. אבל מה הבעיה בבור הזה? שהבור הזה היה עמוק ולא יכלו לקחת. מה הוא עשה? לקח, היה לו חתכת חוט, קשר. עוד איזה קצת חבל, קשר. עוד נימה, קשר. קשר, קשר, עשה חוט, חיבר את זה לדלי, ואז הוריד ועלה מים. יוסף בא, וזה, ולכן זה המדרש רבה שהוא בא ואומר להם, יוסף מתיח בהם דברים קשים מאוד, והיגש אליו יהודה, יהודה בא, ומתחיל להגיד לו, ומי שמסתכל במדרשים, אנחנו הזכרנו את זה בשנים שעברו, זה לא יאומן, תסתכלו במדרשים מה כתוב, מהכעס של יהודה יוצאים שערות ליבו, שהיו עליו מכילי בגדיו, וכתוב שם, השישיות של ברזל, היה לו סוג של גולות בפה מברזל, הוציאה מבק, כתוב שם, והכל נשמע בית פרעה, מה זה הכל נשמע בית פרעה? הצעקה שלו הפילה את יוסף מכיסו, נפל מהכיסא, נפלו חומות, מעוברות שהיו במצרים הפילו, איזה כוח, איזה... כן, 70 שומרים, כתוב שהסתובבו לראות מי זה, עד יום מותם נתפס להם הצוואר, שאף אורתופד והכירופרקט לא יכל לשחרר להם. למה? על מה אתה צועק כל כך? מה כעס יהודה? למה יהודה כעס כל כך? הרי יוסף, פרשה שעברה, ראינו, יוסף אמר, מי שאשר יימצא בידו, מה יהיה איתו? מי שיימצא בידו, הם אמרו, מה הם אמרו? מי שיימצא אצלו, ימות. ואנחנו כולנו נהיה לך עבדים. מה יוסף אומר להם? לא, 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 מי שאשר יימצא יהיה לי לעבד, ואתם עלו אל אביכם. אז הוא עשה לך הנחה פה, הוא הוריד בזה, על מה הכעס? אבל בנימין לא היה במחירה. אם בנימין לא היה במחירה, אנחנו מוכנים לקבל עצמנו את הדין באהבה, אבל אשמים אנחנו לא על עצם המחירה, אמרנו, השנה שעברה אתם זוכרים, לא על עצם המחירה, על מה? על ההתחננו, על מה שהוא התחנן אלינו. אבל בא ויגש אליו יהודה ואומר לו, יהודה, תסביר לי מה הולך פה. ולא מובן, תראו איך, איך את... יהודה חוזר לו על כל הדברים. והיגש אליו יהודה, והיום הוא באדוני ידבר נע, אגב, באוזני אדוני. מה זה באוזני? אמרנו, אתם זוכרים, לאוזן יש שתי חלקים. יש חלק קשה ויש חלק רך, זה התנוך. אומר לו, תשמע, אם אתה לא מבין ברך, אין בעיה. אבל אם לא, אצבע את שווקי מצרים בדם. אומר לו יוסף, אתם חזקים בצבע, אני יודע, צבעתם את הכותונת של אח שלכם. אז הוא בטוח שגביע אשר, נחש הנחש, אבל עכשיו הגביע לא נמצא עצו, איך הוא יודע? איך הוא יודע? איך הוא יודע? אבל הוא בא וחוזר לו, אדוני שאל את עבדיו למורה, יש לכם אב או אח, ואני אומר לה, מה אתה מספר לי את כל הסיפורים האלה? אני אמרתי. עוד הפעם הוא חוזר ליוסף, אתם מבינים, יש פה שאלה עצומה, מה אתה חוזר יהודה עוד הפעם על כל ההיסטוריה שהתנהלה בין האחים ליוסף? הרי יוסף נמצא פה, הוא יודע את כל ההיסטוריה, אז למה אתה חוזר על הכל? אומר לו יהודה, תשמע, תסביר לי,
תסביר לי איך אתה מנהל. ברגע שהוא שמע, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי, אז אני מבין, זה החבל שנקשר נימה לנימה ועוד חוט ועוד חוט לדלי, ובזה הורדנו את לעלות מים, ואז הוא מבין, תראה איך הקדוש ברוך הוא מסובב. מה זה אשר מכרתם אותי? מה זה אשר מכרתם אותי? אשר אומר להם יוסף, בגלל שמכרתם אותי, אל תעצבו, והוא מרגיע אותם. הקדוש ברוך הוא שלח אותי, והגענו למה שהגענו. זה כמו כתוב שם, אשר שיברת, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ישר כוח ששיברת, למה? בגלל ששיברת, אז אני עכשיו אתן לכם. אותו דבר אומר להם, אשר מכרתם אותי, זה כמו אשר מכרתם אותי, אשר שיברת, בגלל ששיברת, בגלל שמכרתם אותי, אני הגעתי למה שהגעתי. תראו מה זה, לפעמים אדם קורא לו איזה תמונת מצב. וואי, אתם חייבים לשמוע משהו, אתם חייבים לשמוע משהו ששמעתי, תשמע רב יונה, משהו ששמעתי היום, כמה מוסר השכל ואיזה, איזה, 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 איזה חשבונות שמיים. תשמע, הרב יונה, יש דיין בלייקווד שקוראים לו הרב פינסקי. הוא תלמיד חכם משכמו ומעלה. יודע את כל השס, את כל התורה, את כל השולחן ערוך בעל פה, עם כל הנושא כלים. שמה בלייקווד, אבא מכיר אותו, בלייקווד מי שרוצה לעבור מבחן של ידיעת התורה, של שולחן ערוך, בשביל שיכתוב לו הסכמה, צריך במשך כמה ימים הוא בוחן את אותם אברכים, מי שרוצה, מי שבר אוריין ורוצה להיבחן, עם הנושא כלים בצורה לא רגילה, והוא כותב לו כתב הסמכה. מתקשר אליו בחור שנשמע בטלפון צעיר, בגיל 21, שהוא רוצה להיבחן אצלו את כל השולחן ערוך, עם כל הנושא כלים. לא, בן כמה אתה? 21. תלמד עוד כמה שנים ואז תבוא להיבחן, חבל על הזמן שלי ושלך. אמרו לו, הרב, בביטחון עצמי, הרב, אתה יכול לבחון אותי ואני יודע. אמר לו, אמרתי לך, מותיק, תלמד עוד כמה שנים, תבוא אליי בשמחה, אני בוחן, אני בשמחה, אני אעשה את זה. למחרת הוא שוב מתקשר. כבוד הרב, זה שוב אני, אותו בחור, פלוני, זה וזה, אני רוצה שהרב יבחן אותי. אמר, אמרתי לך, כבודו, ילמד עוד כמה שנים. משהו כזה ביטחון עצמי. אמר, לא, לא עכשיו, אני הוא רואה שעוד, למחרת עוד הפעם, אני מבקש מהרב, תבחן אותי. אמרו לו, אני חבל על... שוב כמה... הוא רואה שהוא כל כך מנדנד, אמר, אני אבוא, שיבוא אליי, אני אעשה לו מבחן, כזה מבחן, שהוא ילמד איך צריך ללמוד. ככה הוא אמר, הרב פינסקי אמר שזה מה שהוא יעשה. אמר לו, בוא, בוא, תבוא, תבוא. מתחיל לשאול אותו, לא שולחן ערוך ישר, נושא כלים. הבן אדם שולט. עוד קצת, אומר לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני מופתע ממך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. בוא, הרב משיח, נשמה תאורה, בוא. אחי וראי, תקשיבו. אמר לו, אני רואה שאתה בשבת, הלכות שבת, אתה מאוד חזק. אבל תבוא מחר, אני אכנס איתך ל... נוסים, יש לנו עוד אבן העזר, ורחיים, יש לנו חושן משפט, יש לנו יורד דעה. זה, אני איתך, השבת, כבודו שולט בצורה לא רגילה, אני חייב להגיד. תבוא מחר. התחיל איתו באבן העזר. הבן אדם שולט, הבן אדם שולט. עוד יום, עוד יום, עבר איתו על כל השולחן ערוך. שליטה לא רגילה. אומר לו, תשמע, אני חייב להגיד לך. אני כותב לך הסמכה, אני לא עושה את זה בגילאים האלה, אבל תגיד לי, אני ממש מבקש, אני מבקש ממך שתגיד לי בבקשה, מאיפה האידיוט האלה? מאיפה אתה יודע? אז הוא אומר, לא, רב, לא, זה בסדר, זה... אני מבקש, תגיד לי, אני מבקש, אני גוזר עליך בגזירת רב, לפני שאני כותב את התעודה, תגיד לי מאיכן האידיוט האלה. אז הוא אומר, כבודו, אני חושב, אבל נראה לי שמשמה, הוא אמר, אנחנו בישיבה. הוא לומד בישיבה. לקחתי את הספר תורה, אחינו האשכנזים לא עושים את ההגבהה כמו הספרדים.
הם עושים את ההגבעה שהמגביע, הכתב מול פניו של המגביע. גם בסוף לא בהגבלה. נכון? חוץ מ... בשמחת תורה, הם מגביעים את זה הפוך. שאת הכתב זה לציבור, וכל השנה לא. אז אחד מההסברים זה, סתם פרקטיקה. כי כל הספר כבד ביד שמאל, אז אם הוא יגביע כנגד פניו, אז כל הספר תורה יהיה לו כבד ביד שמאל, אז הוא מגביע את זה בצורה הפוכה, שכל הכובד יהיה על יד ימין. באמצע השנה, הוא עשה מעשה קונדס, הרים את הספר תורה בצורה כמו שמרימים את זה בשמחת תורה. הראש ישיבה מאוד כעס, הבחורים חייכו, צחקו. קרא לו למשרד, אמר לו, מה צריך להיות? תתבייש לך. ביזיון בספר תורה, לזה אני לא אתן. אני מבקש, תיקח את הדברים שלך, תלך הבית. הוא מוריד את הראש, הולך הביישנות, הולך, נשאר בבית, יום, יומיים, שלוש, ארבע. אחרי כמה ימים, הראש ישיבה מרים טלפון. הוא טען שכולם צחקו, כי לא רגילים לזה. צודק, לא רגילים. מבחינתם, זה מזכיר להם את שמחת תורה. ואז כאילו יש פה צחוק, אני מבקש ממך, תיקח את הדברים שלך ותלך, הוא אמר לו. אבל אחרי כמה ימים, הראש ישיבה, רבי משה, הראש ישיבה, אמר, תראה, זה בדרך כלל בחור טוב, הוא מתמיד, הוא מגיע למקום, הוא לומד, הוא בינוני פלוס, אבל הוא בחור מגיע. מעשה קונדס של פעם אחת בשביל זה אני זורק אותו ככה, כמו שאתה אומר, משה, זה לא חשב. אמר לו, תבוא הבית. הוא תבוא לישיבה, הוא מגיע לישיבה. הוא אומר, תראה, אתה בחור באמת, הוא לא מהשפיצים של הישיבה, לא מהזה, אבל לא מתאים לך, למה עשית את זה? תגידי, למה עשית? אמר לו, ראש ישיבה, אני רוצה להגיד לך את האמת, אני לא סיפרתי את זה לאף אחד, אבל אם אתה לוחץ כל כך... אמר, הרב שם לב שבשחרית עלה בחור החדש הזה, שיש לו גמגום מאוד חריף. אמר לו, כן. הוא אומר, אני ידעתי שעכשיו כולם התעסקו בחדר אוכל שנרד לארוחת בוקר, כולם התעסקו בתפילה, הוא אמר איזה כמה מילים עד שהוציא מהפה. אז הבחורים התחילו להתעסק בבחור הזה, שעלה שליח ציבור ואת הגמגום שלו. אמרתי, אני אשיח את הדעת שלהם. אני מוכן להשיח את הדעת שלהם. ואני אעשה את זה קצת משהו שונה בספר תורה, והם ידברו עליי. וככה היה, שכולם דיברו עליו, והראשי זרק אותי לבית והכל. הוא אומר, למחרת, התחלתי קצת ללמוד. הרב זרק אותי לבית, זרק, הלכתי, אני מקבל הראש שיבה, אתה קובע פה בישיבה. אבל אני שם לב שכל מה שאני לומד, אני זוכר. אני שם לב, זיכרון. התחיל לעבור על כל השולחן ערוך מהר, עם כל הנושא כלים, ויש לו ידיעת התורה בכיס. הוא אומר, מי אותו פעם? שהראש ישיבה עשה לי, זרק אותי לבית, והכוונה שלי הייתה לטובה. כוונה לטובה, רציתי להסיט את כולם, שלא יתמקדו מסכן בגמגם הזה, כי הרי גמגום בגלל מה מגיע? מחוסר ביטחון עצמי, חוסר זה, ועכשיו ברגע שכולם יצחקו עליו בחור חדש, אני כבר בישיבה פה כבר כמה שנים, אז לא בעיה שקצת יצחקו עליי, אבל זה המסכן הזה, אם יצחקו עליו, אז בכלל, הוא לא יוכל פה בכלל מסכן בישיבה. תראו מה זה חשבונות שמיים, הקדוש ברוך הוא נתן לו כזאת מתנה, שהוא זוכר זיכרון לא רגיל. אמר לו, אם ככה, איזה מתוק אתך, צריך להוסיף לך בתעודה עם המידות שלך האלה. וזה הפרשה שלנו עם בנימין. אחרי מה שהיה עם הגביע וכל האחים באו ועיקו בו, עיקו בו על כתפיו. מה אתה עושה? המדרש הידוע, גנב בן גנבת. למה הוא לא ענה להם, אני לא גנב? מה פתאום אני לא גנבתי? למה הוא לא ענה להם? הרב בן גדיה צריך להגיד להם, סליחה, כי הרי כתוב בהלכה, שוויתם נקיים מהשם הוא ישראל, לפעמים אדם שחושדים בו, אשרי מי שחושדים בו ואין בו. אבל הרבה פעמים אדם צריך להגיד, אם זה דבר שנהיה בזה חילול השם, תגיד, סליחה, זה לא אני. זה לא אני, שלא יהיה פה חילול השם. לא אומר מילה, שותק. אומר בנימין, אם אני הייתי שותק, ואם אני הייתי מהיר, אז מה הייתי אומר? אני לא גנבתי. אבל מה שאמרנו על אמא שלך שהיא גנבה, זה כן בסדר. לא רציתי לפגוע בכבוד אמא, אז גם אני שתקתי. וגם... על מה שאימא, אני שותק, כן, אני לא רוצה לדבר בכלל, לא מדבר בכלל.
אומר בורא עולם, אתה שתקת וקיבלת מקום על מכות על הכתפיים, לבין כתפיו שכן. ובפרט, רבי יוסף, בפרט, מי שמוסר נפש על תורה, כמה שכר מקבל. אתם יודעים, לפני כמה נפטרה הרבנית שולמית אזרחי. תשמעו מה שהחתן שלה מספר, החתן של הרב וינר. איך, מה אתה אומר? בחברון? כן, כן, הרב מאיר חודש, נכון, היא הבת היחידה שלו, נכון, נכון, אישה גדולה, כתבה ספרים, מחנכת, כן, היא כתבה על אבא שלה, נכון, ספר מאוד מאוד, שלומדים את זה בסמינרים היום, ספר מה זה נקרא, משגיח. תשמעו מה זה, תראו מה זה, תראו מה זה, מה זה מסירות נפש לתורה. אנחנו מדברים על תורה, על כמה אדם פעמים קשה לו להגיע לשיעורי תורה. הרב וינר, החתן שלה, מוסר שיעורים בישיבה, גר בניין לידה. הם אמרו לה, תקשיבי, אמא, את מבוגרת. כבר היא לא הייתה צעירה, היא נפטרה בגיל 91, אבל כמה שנים קודם, הרב ברוך אזרחי היה נוסע לחוץ לארץ, נכנסו למקום החדש שלהם שם בקריאת ספר, והיה צריך עוד כספים לישיבה. את לבד בבית, אנחנו בניין לידך. כל מה שאת צריכה, אמא, טלפון אחד, אני והבת שלה, אומר לה הרב וינר, אנחנו אצלך בבית. איזה שעה, אם יש לך משהו, אנחנו מבקשים שתעזרי לנו. הוא מספר שלפני כמה חודשים, שהוא לא היה בבית, הרב ברוך אזרחי נסע לחול לאיזה דינר. היא רצתה לשתות, כמה לשתות, נפלה. לא יכלה לקום. זחלה עד הטלפון כדי להתקשר באמצע הלילה, 3:00 לפנות בוקר. ואז היא אומרת לעצמה, רגע, רגע, היה לי כוחות לזחול עד הטלפון. אני אעיר אותו, מחר יש לו שיעור בישיבה. עכשיו 3, עד שהם יבואו, יבואו אליי, נשב, נדבר עוד קצת וזה, עד הבוקר זה יהיה. מה יהיה עם התורה שלו? מה יהיה? ישנה על הרצפה עד 7:00 בבוקר, מ-3, בשעה 7:00 בבוקר, הבת שלה באה לפתוח את הדלת, היא רואה שהיא נתקלת בזה, ואז אומרת לה, לא, זה אני, אמרת, זוזי קצת, אני אפתח את הדלת. אמא, למה לא התקשרת אלינו? למה לא התקשרת? לישון על הרצפה קרה? אומרת, מוטב שאני אשן על הרצפה הקרה, שהחתן שלי יוכל להיות ערני בשיעור. תראו מה זה מסירות נפש לתורה. כמה מסירות נפש האישה הזאת, איך זכתה, לכן היא קימה, כמה איזו ישיבה, כמה בחורים היו קשורים אליה, כמה היה הישיבה שם הייתה, אמא של הישיבה. זה, אתם יודעים, אמר פעם הרב שבדרון, שורה אחת שלא הגיע לשיעור שלו, אמר, תגידי, דבר ידוע, כולם מכירים את זה, אמר, תגידי, למה לא הגעת לשיעור? אמר הרב, לא נעים, היה משחק והיה, איך קוראים לגמר הזה, יש לזה אולימפיאד, מונדיאל, הייתי רציתי לראות. אמר לו, מה זה? תספר לי, מה זה? שומע רבי משה, אמר לו, מה זה? תספר לי מה זה כדורגל. אמר לו, יש שתי קבוצות ויש כזה דבר כזה שצריך להכניס את הכדור. לתומע, תראה לי, תקח אותי פעם. לא קח אותו למגרש. אמר לו, הרב, הנה, תראה, יש פה שתי שערים, צריך לה... אמר, מה הבעיה? תביא כדור, אני מכניס לך את זה לשער, מה? לא עכשיו, לא עכשיו, הרב. אי אפשר להכניס את זה ככה. יש שוער. זה אחד שלא נותן לך להכניס. יש הגנה, לא יודע איך זה נקרא, יש הגנה, יש זה, יש חלוצים, זה החוכמה, לא, לבוא עכשיו לקחת את הכדור ולהכניס, אומר לו, תשמע מה אתה אומר? לבוא לשיעור שקל לך, אשתך דרכה אותך, יאללה, רק תלך לשיעור תורה. זה לא חוכמה. לבוא לשיעור תורה שיש קושי, זה החוכמה, את זה הקדוש ברוך הוא מעריך. אומר להם יוסף, תקשיבו, בגלל שמחרתם אותי, זה לא היה קל, זה לא היה קל. מה שעברתי, אבל כל מה שהתעליתי, זה בגלל המחירה. אם לכאורה היה עוד כמה שנים יכל ללמוד עם אבא שלו תורה, למה לא? אומר לו, כל הקושי, הקדוש ברוך הוא סיבב, וגלגל אותו והלך, עוד כל הקושי הזה, לפעמים שאדם בא ויש לנו את הניסיונות. אני סיפרתי פה, אני אומר לכם, תשמעו, יש לנו אחד מהאברכים בכולל, משפחת שטרן. משפחת שטרן, הם שתי אחים, יקרים מאוד, לומדים תורה. האבא שלהם הגיע עכשיו לארץ בגלל לידה, ולידה ויש להם בר מצווה במשפחה. הוא גר בקנדה, הוא גר בקנדה. אז הוא אומר לי, בוא תשמע, תספר את זה, תספר. אמרתי, כן, פעם אמרת, לא תספר את זה שימחיש. סבא שלו היה גר בגרמניה.
אני ראיתי, מוריי ורבותיי, אני ראיתי תמונות של הבית של הסבא בגרמניה. זה לא יאומן, לא יאומן. בית מלון, הסלון שלו זה היה כמו בית מלון. נברשות, שטרן באנגלית, זה זהב. היה להם הרבה הרבה כסף, עשירים גדולים. סבא שלו, היית רואה תמונה של סלון, זה כמו לובי של בית מלון. הוא פעם דיבר עם אח שלו שגר בקנדה, שאולי כן, אולי אפשר להחליף דירות. הוא אומר לו, תבוא אליי, תבוא, תתארח. אני אמר לו, אח, אולי נחליף דירה. אמר לו, בסדר, בלי נדר, אולי בהזדמנות נחליף דירה. הוא היה לו 4 בנים, 4 ילדים, לשטרן הזה מגרמניה. לאח שלו בקנדה היה 11 ילדים. אחד מהימים בחופש, אח שלו מקנדה מתקשר אליו, אומר לו, אתה זוכר שפעם אמרת לי שאולי נחליף דירות, אפשר החופש הזה? עכשיו הוא אמר לו כבר מילה, אמר לו, בסדר, כן, כן, למה לא? אמרתי לך, אח יחיד, יש לו רק 2 אחים, למה לא, למה לא? הוא מנתק את הטלפון, אשתו אומרת לו, מה? 11 ילדים יבואו לבית שלי, אתה יודע מה זה 11 ילדים יהיה פה? ואתה משווה את הבית שלנו לבית שלהם בקנדה? יש להם בית, אבל מה אתה משווה פה זה? בית מלון, אומר, אבל תשמעי, לא נעים, לא נעים לי, הבטחתי לו, אמרתי לו, כן, לא נעים לי. מהאי נעימות הם נסו, טסו לקנדה, וכל הדרך היא אכלה לו את הלב, כל הדרך היא אכלה לו את הלב. מה אתה נותן? מה אתה פרייר? אתה לא יודע להגיד לא, אתה לא יודע זה. תקשיבו, אחי ורעי, כמה ימים אחר כך סגרו את השערים בגרמניה והתחיל השואה הארורה. אותו אח שלו, דוד, תשמע רבי יהודה, אותו אח שלו, דוד, 11 ילדים נכחדו, לא נשאר אחד, לא אבא, לא האמא, והוא נשאר הסבא הזה, שבעקבותו, זה הנכדים שלומדים אצלנו בכולל, זה משפחת שטרן האלה. הארבעה נשארו, כולם בריאים ושלמים, שלמים, אמא, אבא. אז האמא אומנם אמרה, לקחו לה, וקיבלה אחרי זה פיצויים והכל, אבל שים לב, אתה הרבה פעמים אומר, רגע, זה קושי, באמת אני, קוראו לי זה פרייר, מה אני לא יכול להגיד, לא. לפעמים תגיד לא, לפעמים אל תגיד לא, לפעמים תסגור את הפה. הפרסים אומרים, צ'ינגו, אל תדבר, אל תדבר. אל תוציא, לפעמים אתה אומר, הנה, אני גם זה סיפרתי לכם. היה אחד שסיפר לי, מגיע למצפה אריה, איפה שלמה חתמוב? חבר של שלמה חתמוב. תשאלו אותו, הוא אומר, הלך לעשות שתל. שתל, היום זה עם בורג ומרכיבים מעד זה חרסינה, אתם יודעים מה זה? הלך לעשות, שם יש שם, איך זה נקרא, השכונה הזאת, שם איזה רופא צרפתי. פעם הייתי אצלו גם, הוא אומר, החליק לו, החליק לו הזה לתוך הזה. אבל בגלל זה, לתוך הפה נבלע לו השתל. היה מדידות, מדידות, מדידות. הרופא הזה מאוד יסודי, אני הייתי אצלו בסרגה, דוקטור סרגה. הוא מאוד יסודי, מאוד, אלא כדאי, שיגיע אותי גם אני פעם אחת. כמה הלכתי, באתי, הוא מאוד יסודי. החליק לו השתל לתוך, לתוך הגוף של ה... עכשיו הוא פחד, בגלל שזה עם בורג, עם מסמר, זה כמו חה. פחד, לא יודע, ריאות, זה. הלך לצילומים, אמרו לו, אדוני היקר, מהר מהר לחדר ניתוח. לא בגלל השתל, לא השתל. גילו בר מינן משהו, התחלת המחלה כוננה. אז הוא אומר, הוא בדרך חושב, הוא מספר לנו במצפרת שלו, הוא מספר בדרך, הוא חושב, איך הוא התבע אותו. איך הוא התבע את הדוקטור הזה, הצרפתי, איך הוא התבע אותו, הוא רוצה לה... לפני שהגיע, איך הוא התבע אותו? תשמעו, אחי ורעי, אנחנו קורא לנו הרבה פעמים מצבים בחיים. אני אומר את זה לעצמי, בכל התחומים, בכל התחומים, אם זה עם כסף, אם זה שידוכים, הרבה פעמים זה עם ילדים. אני אומר לכם משהו אישי גם, מור אבי לפני כמה שנים, היה לו הפסד. כספי מאוד גדול. באמת, מישהו בא ולקח לו ועשה. זה כואב, זה כואב. אדם הרבה פעמים זה כואב. אדם בא וחסך, והרבה פעמים זה, לא, זה גם לא היה כסף שלו. הוא אמר לנו, אם לא היה לי את חובת הלבבות, שער הביטחון, צמוד אליי, אם לא היה לי את חובת הלבבות, היה אפשר לאבד את השפיות. היה אפשר לאבד את השפיות. כי אתה לא מבין למה. והקדוש ברוך הוא אומר, אני עד היום לא מבין מה השם רצה ממני, אבל דבר אחד אני יודע, תשמע רבי משה, אתה היית מעורב גם בעזרה של הדבר הזה, תשמע. אבא כל חייו היה לו הרגשה
תשמעו, אני אומר לך, זה דבר אישי, אבל מה שאבא היה אומר לנו, אני יכול להיות סוחר לא קטן, לא קטן, מבין בכלכלה, מבין בזה, ועד היום בארצות הברית, הוא רק נוחת, באים אליו עם פרוספקטים, ככה הרב, להשקיע פה או שם, לעשות זה, והוא אומר לאנשים דברים, תעשה ככה, תעשה. לא, גם מסברה, לא עכשיו בבא, לא בבא, אומר להם, אני לא, אין לי רוח הקודש. אבל זה יכול להיות שתחכה, כי אם שם באוהיו, אל תמכור את זה עכשיו, תחכה. ואנשים מחכים, הוכפל הזה, ורוצים בוא תהיה שותף איתנו, בוא תהיה, לא, לא, לא. אבא, היה לו הרגשה שבשביל התורה, אני מתמסר, אני לא רוצה להיות איש עסקים, אני רוצה ללמוד. והוא אמר לנו כמה פעמים, תדעו לכם, אם לא הייתי לומד תורה, אם לא היה לי תורה, היום הייתי מיליונרים, הייתי מיליונר גדול, והיה לכם כמה דירות, כמה נכסים, אני, אבל תורה עדיף לי. והוא מרגיש, הולך בתחושה, אני, למען התורה, אני מתמסר. הקדוש ברוך הוא יראה לו, ילד קטן, מה זה ילד קטן? בחור צעיר, סובב אותו, לא יאומן, מה שמתחיל לא עושה, זה רבי משה, אתה יודע, זה מתחיל לא עושה. אבל הקדוש ברוך הוא עושה להראות לך, אתה חושב שאתה סוחר? עזוב, אני אראה לך ילד קטן, סובב אותך ככה. לא סוחר, אומר לנו, אני לא סוחר ולא שום דבר, תשב, תלמד, אין לנו השגה בדבר הזה. רב שמעון שקופ, יש לנו עד היום את החידושים שלו, חידושי רב שמעון שקופ. הוא כותב בהקדמה לספר שלו, תראו את זה, בהקדמה לספרו חידושי רב שמעון שקופ, שהוא התארס עם בחורה, אבא שלה היה עשיר גדול, עשיר גדול. אמר לו, נדוניה, אתן לך, ואכן הוא אשכנזי, מתן מוהר מאוד מאוד גדול. בין האירוסין לחתונה, היה לו שריפה של יערות שלמים. הפסיד. אני אומר לכם, רק אמר לי, השבוע נפגשתי עם אחד שהוא מחזיק לנו 240 נערים בערב, כבר 11 שנה, ועכשיו, איך קוראים לזה, במניות, בבורסה, הוא שם, הוא הפסיד חצי מהרכוש שלו. זאת אומרת, אם הוא היה שווה, נגיד, 200 מיליון, חצי! הוא אומר, יש לי מה לאכול, יש לי בית, יש לי מה, אבל חצי מהרכוש הלך במניות. יש כזה דבר. אז היה המשכורת יערות. היו מחממים, היו זה, היו הרבה בונים על יערות, מי שהיה לו הרבה, אבל שריפה גדולה, זה כלום, זה השם ישמו. הוא ניגש לרב שמעון שקופ, אמר לו, תשמע, מה שהתחייבתי לך, לא באשמתי, אני לא יכול. אני לא אוכל לתת לך. חברים אמרו לו, שמעון, עזוב, אולי מישהו אחר. אמרו, לא, לא. כותב הרב בהקדמה, אם הייתי והיה לי הרבה כסף לחמי, כנראה ביום מן הימים, אבל בוא, כנס קצת לעסק, בוא תעזור, תן יד, אתה לא יכול לשבת רגל על רגל וללמוד, ופה הביזנס מצליח, כנס קצת. לא יודע אם היה לי את החידושים האלה. לא עזב, לא כלום, לא פירק שידור. זאת אומרת, לפעמים קורה לנו תמונת מצב בחיים, קורה לך איזה משהו בחיים, אתה לא מבין למה השם עשה את זה, אבל זה בורא עולם, אומר לך, תשמע, זה לטובתך. אתם חשבתם לרעה, האלוקים חשבה לטובה. לך תדע בהפסד הכספי הזה, איזה נזק היה יכול לקרות לה בגוף, במשפחה, בילדים. לכן אנחנו באים לבורא עולם ואומרים לו, תשמע, אנחנו לא מבינים הרבה פעמים את מה שאתה עושה. אנחנו לא מבינים, ביום ההוא יהיה השם אחד, רק למעלה אנחנו ננשם ונגיד, וואי, וואי, תראה את זה. והוא אמר לי לא, והוא לא רצה את הבת שלי לשידוך, והוא לא... למעלה אתה אומר, איזה, איך הקדוש ברוך הוא, איך אתה מנהל את העולם, יזכנו השם, שנגיד לו בורא עולם מה שאתה עושה זה לטובה, ואנחנו מאמינים בך, ויעשה בורא עולם את הכי טוב בשבילנו, אמן. אמן, ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר,